שלום. אנחנו נמשיך בנושא שהתחלנו בו. אז שיעור האחרון דיברנו על כך שהתיקון מתחיל בעובדה שיש זכר ונקבה. כן? התורה מתחילה במילה ב', באות ב', בראשית באות ב'. זאת אומרת, כבר יש לנו פה שניות. יש פה, התיקון מתחיל בעובדה שיש שניות. יש זכר ויש נקבה. למעשה, המושג זכר ונקבה זה הציר והיסוד שכל המציאות מסתובב סביבו. מרגע שיש בריאה, ממילא יש בורא. יש בורא ונברא. כן? הבורא הוא בחינת זכר, הבריאה היא בחינת נקבה. זאת אומרת, המושג זכר ונקבה הוא היסוד והציר שסביבו כל הבריאה מסתובבת. כל המציאות מסתובבת. אין מציאות בכל העולם כולו, אם זה בדומם, בצומח, בחי ובמדבר ובעולמות העליונים, שאין זכר ונקבה. גם בצמחיה יש זכר ונקבה, גם בעולם החי. זאת אומרת, אין פרט במציאות שלנו שהוא לא מורכב מזכר ונקבה. זאת אומרת, שהמבנה זכר ונקבה זה המבנה הבסיסי, הפנימי היותר עמוק בתוך המציאות, כמו שאמרנו שהדבר מתחיל בעצם הבריאה. בעצם עובדה שיש בורא ונברא, יש כבר דואליות, יש כבר זכר ויש נקבה. רבי עקיבא אומר, כלל גדול בתורה, ואהבת לרעך כמוך. כלל גדול, אומר הרב קוק, כלל גדול, זאת אומרת, זה דבר שכולל המון המון פרטים, זה כלל. זאת אומרת, כשאומרים כלל גדול, זאת אומרת, כלל שכל הפרטים כלולים בתוכו. זאת אומרת, שואבת לך כמוך, הוא היסוד שכולל את כל התורה כולה. אומר הרי הקדוש, דבר גדול. מי הוא הרע הכי קרוב אל האדם? זאת אשתו, הוא הבעל. זאת אומרת, ואהבת לך כמוך, קודם כל צריך להתיישם בתוך הבית. לפני שאני הולך להיות טוב והולך לעשות חסד עם כל העולם, קודם כל לעשות חסד בתוך הבית. גם האישה, לפני שהולך לעשות חסד עם כל החברות שלי וכו', קודם כל חסד בתוך הבית. חסד בין הבעל לאישה, חסד לילדים. המשפט ואהבת לך כמוך, שהוא הכלל הכולל את כל התורה, אומר הרי הקדוש, הוא קודם כל, בראש ובראשונה צריך להתיישם בתא המשפחתי הפנימי. אם הוא לא מיושם שם, הרצון ליישם אותו בחוץ, הוא הופך להיות מזויף, הופך להיות לא אמיתי. אנחנו יודעים על גדולי ישראל שעסקו בחסדים עצומים, אבל קודם כל עסקו בחסד בתוך הבית. קודם כל דאגו לעשות חסד עם הקרובים ביותר, וזה הרע. ואהבת לך כמוך שהאדם הכי קרוב עליך זה בן משפחתך. עוד דבר גדול שאנחנו להבין, כל זה כהקדמה שנבין יותר בעומק את ההמשך. האדם, כיוון שהתא המשפחתי בא לתקן את האדם, בא לתקן את המציאות, כן? י' כ' ו' כ', בא לתקן את הכל, ממילא אין לו בחירה בבן הזוג, אין לו בחירה בילדים, אין לו בחירה בהורים. אתה נוכנס לתוך מצב נתון שזאת אשתך, זה בעלך ואלה הילדים שלכם. האדם חושב שהוא בוחר את בן הזוג. הבחירה כביכול היא נעשית איזושהי ברמה של דעת, אבל הבחירה האמיתית היא נעשית בתת ההכרה. האדם לפעמים לא יודע מדוע הוא בחר בבן הזוג הזה. יש פה בחירה תת הכרתית. זה דבר שכפוי עליהם מלמעלה. אומרים חז"ל בגמרא, 40 יום לפני שאדם נולד, כבר אומרים לו מה תהיה אשתו. זאת אומרת שמציאות, המשפחה זה מציאות שכבר מושרשת עוד לפני שנולדת. אתה חושב שבחרת באשתך? הילדים שלך, כל זה מצב נתון שיורד לך מהשמיים, בדיוק לפי התפקיד שנועדת לו. בדיוק לפי התיקון שאתה צריך לתקן. זאת אומרת, כל המרכיבים של המשפחה הם נתון שבאמצעותו אני עכשיו עובד. זה כלי העבודה שלי. זה החומר גלם שאיתו אני צריך לעבוד. קודם כל לקבל את הנתון הזה, כן? זה מונע המון תסכולים, המון בלבולים, מחשבה, אולי בחרתי לא טוב, אולי אני עשיתי בחירה לא נכונה, ומתחילים לחשוב, אולי נפרק את החבילה. לא, לא אתה בחרת ולא את בחרת. אלוהים בחר. השם בחר בכם להיות זוג כדי לבנות משהו, כדי לעבוד ביחד, נכון? יש כאלה שהעבודה שלהם יותר גדולה, התיקון שלהם יותר גדול, יש כאלה שיותר קל. יש מושג שנקרא זיווג מן השמיים, יש כאלה שהזיווג לא מן השמיים, הכל בהתאם לתיקון שהאדם צריך לתקן ולעבור פה במסגרת העולם הזה. כן? זיווג מן השמיים, זאת אומרת,
שבשורש הנשמתי שלנו בעולמות העליונים היינו אחד. ירדנו פה למטה והתפצלנו, ואנחנו עכשיו חוזרים להיות אחד. זיווג שלא מן השמיים, זאת אומרת שאני עכשיו נמצא עם מישהי שהיא לא הזיווג בשורש נשמתי. שהיא נשמה אחרת. למה הדברים התגלגלו כך? זה יודע את העולמות, הוא יודע אותם. הוא יודע להבין, רק השם יודע בדיוק מי הזיווג המתאים לי ביותר. זאת אומרת, שאם אני נשוי לפלוני או אלמוני, זה הזיווג הכי אמיתי שלי, הכי טוב בשבילי. אין, לא יכול להיות דבר יותר טוב מזה, כי זה בחירה אלוקית, והשם לא עושה טעויות. השם לא עושה דברים בלי אמת צרופה בתוכם. לכן אין פה מה להתפלא, אין פה מה להתחרט וכו', כי יש פה בחירה אלוקית, מה שנותר לעשות זה איך אני עובד עם הדבר הזה, איך אני עובד בסיטואציה שהשם הנחית עליי. בעזרת השם, ניפגש בפעם הבאה ונמשיך עוד. כל טוב.